חברים, קדימה. במידה ויש פריקה, חברים, אנחנו פורקים בצורה מבוקרת, פריצה, פריזה, כיוון 404 שולט, קשר העין עליו. לתעד, לדאוג שהכל מתועד. חבר'ה, בזהירות, להתחיל לבצע עליו סגירה. בבקשה, אני מבקש גיטה. כל הכבוד. ידיים פה, בזהירות. הלו בחור, אתה מעוכב כרגע בחשד לגנבת רכב. לא לזוז, תמתין לניידות. אלגר אחד שולט, רכב שנגנב בפתח תקווה. הגענו ממש מהר, זיהינו את האובייקט, ביצענו עליו עיכוב בצורה מקצועית ביותר. הכל לפי הנהלים, לפי הספר. הוא יעוכב והועבר לתחנת המשטרה, יהיה עצור, ושם המשך טיפול של בית המשפט. עבודה יפה לכולם. גאה בכם, תודה רבה.